טוב, אנחנו מברכים ברוך את השם על ספירת העומר. כך קוראים לתקופה הזאת ימי ספירת העומר. למה קוראים לספירת העומר? כי מה... כי מה עושים בהם? קורבן העומר, מה קורבן העומר? סופרים לקורבן העומר. הטעות הכי חכמה שיש בעולם. כלומר, תמיד אני מחכה לאחד שיתאה בזה, הדבר הכי הגיוני, שזה... כלומר, תשאל לילדים, מתי הם מקריבים את העומר? מה הם יגידו לך? בסוף ספירת העומר, בשבועות, כאילו, בסוף. כי כל יד מבין, ספירת העומר, כמה שסופרים אל העומר. אבל מי רוצה להגיד משהו אחר? אז למה קוראים את זה ספירת העומר? נכון, ספרתנו לכם במחורת השבת, מיום אביאכם לדעת תנופה, מהיום שבו היה קורבן העומר, ושם תחילים לספור. השאלה פשוטה, נכון? איך אנחנו קוראים לזה ברוך את השם על? ספירת מה? לא, אני שואל, בתוך לא עומר. לא סופרים לעומר, סופרים מהעומר, נכון? אז סופרים למה? לא, יש לי הלחם, ספירת שבועות, ספירת, לא יודע, לתורה, לא. זה ספירה מעומר, זה לא ספירת העומר שסופרים אל העומר, וזה דבר קצת מוזר. אני רוצה לשנות לכם, להגיד שמי שעד אחרי הספר, אני לא יודע אם יצא ידי חובה, אם יכול להמשיך לספור בברכה, אולי צריך שיוציאו ידי חובה. ספירת העומר שווה ספירת האחדות. לאמר זה לכנס, לחבר ביחד. סופרים אל העומר, כמו הטעות שלך. ככה, זה, אתה צודק, סופרים אל העומר. סופרים אל הוויך אנשם ישראל נגד הר, כי יש אחד בלב אחד. סופרים אל האחדות. זה מתחיל ביום שמניפים את העומר, זה הכותרת העומר. להגיד לך מה העניין הימים האלה. העניין שלהם הוא לאמר, זה כל העניין שלהם, וסופרים בשביל להגיע לאחדות. בסדר ההסבר הזה? זה... אני אראה את הגמרא במסכת מגילה, דף תצעין, שהגמרא מספרת, ביום, מסכת מגילה דף תזיין עוסק ביום תזיין בניסן, היום שבו תלו את המן הרשע. הגמרא מספרת שהמן הרשע היה צריך לקחת את מרדכי היהודי, לקחת אותו לשים אותו על הסוס, ואז הוא בא אליו. מרדכי היה בטוח שהוא הולך להרוג אותו. אז אמר לתלמידים תלכו, שלא יפגע בכם גם, הם לא עזבו אותו, הוא עמד להתפלל בינתיים. המן הרשע שאל את התלמידים, מה אתם לומדים מרדכי? אמרו לו, אנחנו עוסקים בעומר. למדו ללכות כמצאת העומר. המן הרשע בתוך שנייה מבין שהסיפור גמור, אומר, בא מלוא הקומץ שלכם, דחה את כל 10,000 עיקר כסף שלי. למה? מה הוא הבין? הזכרנו את זה לפני פורים, כל הכוח של המן הרשע, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. המן צורר היהודים, לישון צרור, לך כנוס את כל היהודים. מרדכי עוסק בעומר. רשי אומר, בגלל זה זין בניסן, שזה יום הנפת העומר במקדש, אז הם עסקו בענייני דיומא, הם עסקו מה שיש במקדש. בטח אם נגיד שכל הפגם היה שהביאו את כלי המקדש, הוציאו שם במשתה, ואחשוורוש חגג על זה שאין גאולה, אז הם עוסקים במה שקורה במקדש. לפי דרכנו זה לא קשור למקדש, זה קשור לעומר. הם עסקו לכנס את כל היהודים ביחד. וכשהמן הרשע מבין את זה, הוא מבין שאין לו סיכוי. כלומר, זה העניין העומר הזה. אנחנו סופרים בעיקר אל התורה. יצאנו ממצרים בשביל מה? וככה אחינו חומר, לא נקרא אותו בפנים. אומר, כל יום ספירת העומר, מיד אתה יוצא ממצרים, אומר לך, זה לא שאתה יוצא ממצרים ואחר כך תחשוב לאיפה הולכים, לאוגנדה או לארץ ישראל. ישר מתחילה ספירה עד התורה. להגיד לך, למה יצאת ממצרים? בשביל לקבל את התורה בהמשך על הר סיני. וככה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, פסוק קשה בתורה. משה אומר, מי אמר שאתה שלחת, איזה סימן, תן לי איזה סימן, תן לי איזה אות. הקדוש ברוך הוא אומר לו ככה, וזה לך אות כי אנוכי שלחתיך. ויוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. כלומר, מה הסימן ששלחתי אותך להוציא את עם ישראל ממצרים? שכשתצאו ממצרים, תקבלו את התורה על ההר הזה, תעבדו את השם. מבין את השאלה? מה הסימן ששלחתי אותך להוציא את עם ישראל ממצרים? שכשתצא ממצרים, אז תדע שתעבדו את האלוקים על ההר הזה. אז אומר החינוך, לא הבנתם. זה סרס המקרא ודורשו, צריך לשנות קצת. וזה, מה לך עוד שנוכי שלחתי איך לעבוד השם? בוציאך את העם ממצרים, זה היה סימן, האות, שתעבדו דלוקים על הר הזה. יציאת מצרים היא סימן לזה שאנחנו בדרך לקבל תורה. מה הסימן? פה אתה ממד הסנה בהר סיני, מה הסימן שלא רק אתה, משה רבנו פה, זוכה להתגלות, אלא כל עם ישראל יגיעו לפה ויקבלו תורה, מה הסימן? איך תדע שזה מה שיהיה? תראה, הסימן הוא יציאת מצרים. כשתצא ממצרים, תדע שזה בשביל זה. שכמו שיציאת מצרים קרתה, גם אתם הולכים לקבל תורה. אז כל העניין של ספירת העומר לפי זה, זה מיוחדת הפסח, יוצאים של להראות לך לקראת מה הולכים, מיד אומר לך ברגע הראשון, הולכים אל העומר. לכן קורבן העומר הוא אז.
שכל המסע שלנו הוא מסע האחדות. אנחנו לא מבינים בכל נושא הספירות האלה, אבל אנחנו רואים בסידור שמנסים את כל סוגי האחדות שבעולם. נצח שבגבורה, גבורה שבחסד, את כל שבעה ימים לשבוע אחד מקבצים, הכל בסוף לספירה אחת, חג השבועות, של כל השבועות ביחד, את כל סוגי האחדות, של כל המידות וכל האפשרויות, הכל צריך להתאחד ביחד. אז עבודת הימים האלה, עבודת האחדות. לכן, בגלל שתורה אפשר לקבל רק כשאנחנו באחדות, לכן נוהגים לקרוא פרקי אבות בימים האלה. לכן תלמידי רבי עקיבא שלא התנהגו כמו שצריך, נפגעו בימים האלה. זה לא שבגלל שלא תלמידי רבי עקיבא, מאז עכשיו אנחנו למדנו צריך לעסוק בענייני המידות. מאז ומעולם, זה היה הכנה לתורה, דרך ארץ קדמה לתורה. ויחד שם ישראל נגד ההר, כאיש אחד ולב אחד, אנחנו עוסקים באחדות בשביל לזכות אל התורה. כל המסע הוא מסע אל התורה, וזה ספירת התורה, הספירה הזאת. בשביל לקבל את התורה. לפני שבועות יש ימי הגבלה. הגבלה מלשון? לגבל. לגבל, יפה עוד. יאללה, יאללה, לאיפה אנחנו רוצים ללכת. האחדות, עצר מלשון לעצר ביחד, להתכנס ביחד. הכל הכנה זה לאחדות. ברכנו אבינו, כאשר כולנו כאחד. אז אם אלה הימים האלה, ימים שעוסקים הם באחדות, לכן הם קוראים פרקי אבות. לכן, בגלל שזה עסק, ממילא תלמידי רבי עקיבא נפגעו. לא הפוך. זה כבר לפני זה היה הכנה אל התורה. אז למה זה כל כך חשוב לתורה? ענייני אחדות כבר. אחדות תמיד זה טוב. למה זאת ההכנה המרכזית לתורה? עד כדי כך שהספירה, ספירת התורה, ספירת השבועות, קוראים לה ספירת העומר. למה זה ההכנה המרכזית? אז הגמרא בשבת, גמרא מפורסמת שכולם מכירים. הגוי הזה שבא לפני שמאי, לפני הלל, בא לפני שמאי, רוצה ללמוד כל התורה כולה, על רגל אחת, אז שמאי דחף אותו במידת הדין, דחפו באמת הבניין. מה זה אמת הבניין? זה כמו מטר, זה מידה של אמה. שמאי הוא איש הדין, איש הגבולות. והלל כן גייר אותו, ואמר לו, מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך. זהו היא כל התורה כולה. ואידך, כל שאר המצוות, פירוש ההוא. זה יגמור. הכל זה פירוש של המצווה, מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך, מה שכתוב בתורה, ואהבת לך כמוך. שקראנו בפרשת קדושים. למה זה כל התורה כולה? תפילין זה פירוש של ואהבת לך כמוך? ראשית הגה זה פירוש ואהבת לך כמוך? שמה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך? אז כבר רש"י שאל את השאלה. זאת אומרת רש"י, דהלך שנא לך ואך לא תעביד. בשפה שלנו, מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך. אומר רש"י, פירוש ראשון, הפשט ברש"י, מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך. מי זה חבריך? חבריך זה הקדוש ברוך הוא. פה שאומר בזוי ומשלה, רעך ורע אביך אל תעזוב, זה הקדוש ברוך הוא. אל תעבור על דבריו. אתה עליך סלוי שאומרים על הדברים שלך, אז גם אל תעבור על מה שהקדוש ברוך הוא אומר. מישהו זה בא לו וטוב, קלו את הפשט הזה. מה לו כל התורה על רגל אחת? מה ששנו עליך, אל תעשה לחבר שלך, לקדוש ברוך הוא. אל תעבור על דבריו. מה הכריח את רש"י להגיד פירוש כל כך דחוק? תחשבו. זה לא באמת שתפילין נמצא. או, כלומר, איך נסביר? זה כל התורה כולה. כל התורה כולה זה הפירוש של המשפט הזה? אם אתה אומר שרחה זה הקדוש ברוך הוא, כל התורה זה כולל שאתה צריך לשמוע מה שהחבר שלך, קדוש ברוך הוא, מה שהוא אמר, כמו שהרוחן קדוש מדבר הרבה, שהקדוש ברוך הוא נקרא אח לצדיקים, למען החי ורעי, כמו אח שלנו קצת, כמו חבר שלנו. זה הפירוש ראשון ברש"י. רש"י קצת דחק בפשט, אבל הוא הרוויח שזה מסתדר עם שזה כל התורה כולה. פירוש שני, אומר רש"י, לשון אחרת, פירוש אחר, חברך ממש, לא חברך זה לא הקדוש ברוך הוא, קשה להגיד ככה, כגון גניבה, גזלה, גניבה, ניוף ורוב המצוות. כלומר זה כל התורה כולה, לא כל, זה רוב התורה כולה. זה הפשט היותר, זה בעצם הרוב. זה רובה ככולה. כן, כאילו מצוות של בן אדם לחברו, על זה הוא דיבר. כלומר זה כל התורה כולה, זה הכלל של בן אדם לחברו. זה הכלל. כפי כזה של בן אדם לחברו, בן אדם לא צריך להתגייר, אם לא חושב להתגייר. כשאדם גייר, בדרך כלל, אני חושב, מה שהוא רואה, זה המצוות מנהל אותו. יפה, בוא נראה את הכלי הכי יפה, מי שיש לו אותו. לא יודע לכולם שאותו תודף. כפי הנראה, אומר, היה זה גר צדק, הוא לא היה מעטה ליטולים, זה היה אדם אמיתי הגר הזה. בטח שהוא ביקש ממנו, כל התורה על רגל אחת,
מה הכוונה? ברור שהוא קודם רצה ללמוד תורה, קבל את המצוות בין אדם למקום, שזהו יתגייר. אלא מה? יש שתי רגליים לתורה. בין אדם למקום, בין אדם לחברו. אמר לו, תן לי את, את הבן אדם לחברו על רגל אחת. ודאי ביקש ממנו שיעמיד לו כל מצוות התורה על יסוד אחד, על רגל אחד. שיעמיד עליו את כל המצוות, שלא יבוא לידי שכחה. וכולי. לימד אותו הפסוק, ואהבת לך כמוך. אז למה בעצם שמיים לא קיבל אותו? לא, אפשר להיזניח כמו משהו קצת חצוף, כאילו, זה, תן לי את הכל קצר, אחר כך אני... בכל מקרה, תראה, בוא נדבר, קטע מודגש, בהמשך, כל המצוות, הם שני סוגים, בין המקום אדם לחברו, הוא ביקש רק את הרגל האחת, של בין אדם לחברו. הוא רוצה להגיד אולי, ואת רק אמור, אני אשם, אני אשם זה כולל את כל הרגל של הבין אדם למקום, ואת רק אמור, זה... מה שאתה לא הולך, אז זה החלק של בין אדם לחברו. בכל מקרה... אז עדיין רשי הוא בכל מקרה יוצא לנו עם איזה קושי. אם נסביר כמו הפשט, שזה כל התורה כולה, אז מוזר איך זה יכול להיות שתפילין זה קשור עד הרקמוך, אלא אם כן נגיד זה רחה, זה הקדוש ברוך, זה קצת החוק. אם נגיד זה בן אדם לחבר, כל המצוות בן אדם לחברו, אז זה מובן, אבל זה לא כל התורה כולה, זה רק הבן אדם לחברו. בקיצור, כל צד של, של פירוש יש איזה חיסרון. מה זה? אפשר למצוא קשר ביניהם? מה זה? אפשר למצוא קשר ב או, אז יפה, אז חייבים משהו כזה, אז שזה יש טניה בעולם. ודברי הטניה מפורסמים, פרק למדבט בטניה, שהוא הלב של הטניה, מפורסם מאוד. ששם האדמור הזקן רוצה להראות שזה ממש אותו דבר. רבי עקיבא זה המוטו שלו, ואהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה. הפשט כלל גדול בתורה, זה לא שזה כולל את כל התורה כולה, אלא שזה... יש כמה כללים, יש כמה עיקרים. פה נראה יותר חמור, יותר חריף מזה, שזה ממש, זה כל התורה כולה. זה הכלל הכי גדול בתורה, שכולל הכל. יש כלל שכולל כמה פרטים, יש כלל שכולל, הוא הכי גדול. בחסידות אמרו, ואתה רק עמוך, זה כלל של גדול בתורה. אתה רוצה לדעת מי נקרא הגדול? זה לא כמה הוא יודע. בוא נותו כמה הוא ואתה רק עמוך. ככה, זה הכלל, לראות מי הגדול האמיתי. אז האדמור הזקן מסביר... למה זה כל כך חשוב? למה פרקי אבות הם הכנה לנוהגים בימים לפני מתן תורה? למה עבודת האחדות שהבהרת לך כמוך, להגיד אנחנו אחד ממש, למה עבודת האחדות הזאת היא הכנה אל התורה? אז התניא המפורסם מאוד נקרא את לשונו הנפלאה המפורסמת, והנה על ידי קיום הדברים הנ"ל להיות גופו נבזה ונמאס בעיניו, רק שמחתו תהיה שמחת הנפש לבדה, הרי זו דרך ישרה וקלה לבוא לידי קיום מצד ועד כמוך לכל לבש מישראל מגדול ועד קטן. נגיד בשפה שלנו ואז נסביר. אומר התניא, היחיד שמסביר פשט גמור, ועד כמוך זה לא רוב המצוות, זה כל המצוות, ועדיין לא צריך להגיע שריחה זה הקדוש ברוך הוא. אפשר להגיד ריחה ממש, ועדיין זה יישאר הכלל של כל המצוות, כולל מצד תפילין ופטר חמור. למה? בשביל להצליח לאהוב את חבר שלי. ממש כמוני. יש איזה... תנאי פשוט מאוד. הרי יש פה עכשיו שניצל, אם אתה תאכל אותו, לי יהיה פחות. כל דבר הוא בא לחשבוני, לכן קשה לי בגשמיות, אדם גשמי קשה לו לאהוב מישהו כמוהו ממש. אומר האדמור הזקן, אם נבין שאנחנו נשמה אחת בגופים מחולקים, רק אם נאפר את אנשים מרוחנים, שמרכז החיים שלנו זה לא העולם הגשמי, אלא זה העולם הרוחני, שם אתה יכול להבין שהדברים לא באים אחד על חשבון השני. בשביל להגיע לאהבת אמת אפשר רק... אדם שמבין שהעולם הרוחני הוא העיקרי, ובו אנחנו לא אחד על חשבון השני. רק העושים גופם תפל ונפשם עיקר, הם יכולים להתאחד באחדות אמיתית. כי בענייני גשמי הוא תמיד, יש לך כסף, זה על חשבוני, אתה יותר ממני, אתה פחות ממני, אנחנו חיים אחד על חשבון השני. ורוחניות שום חשבון מה משותף. אתה עושה מצווה, עדיף לי שתעשה את המצווה הזאת, אם אתה תעשה יותר טוב ממני אולי. הוא מסביר. כי מאחר שגופו נמאס ומתואב אצלו, והנפש והרוח, מי יודע גדולתן ומעלתן משורשן וקוראים אלוקים חיים. ושגם שכולם מתאימות ואב אחד לכולנה. לכן יקראו כל ישראל אחים ממש, מצד שורש נפשם והשם אחד, רק שהגופים מחולקים, נפש אחת וגופים מחולקים. ולכן, העושים גופם עיקר ונפשם תפלה, אלה שאצלם העיקר זה הגשמיות, אי אפשר להיות אהבה ואחווה אמיתית ביניהם, אלא רק התלויה בדבר פשוט. לבדה. כל הדגוף שלי ירוויח, אני חבר שלך, ברגע שזה יבוא על חשבוני קצת, אז אני כבר יהיה קשה לאהוב אותך. כי בסוף אנחנו, יש לנו פה גשמיות מצומצמת, כל אחד שמצטרף לחבורה שלנו יש פחות גשמיות.
וזה שאמר הלל הזקן לקיום מצווה זו, זהו כל התורה כולה. כל מטרת התורה מה זה? להפוך את האדם להיות אדם רוחני. להפוך אדם שנפשו תהיה עיקר והגוף שלו יהיה תפל, הפוך מאיך שאנחנו בדרך כלל. הכל זה פירוש ממש. יסוד ושורש כל התורה הוא להגביה ולהעלות הנפש על הגוף מעלה מעלה. הקדוש ברוך הוא לא שורה במקום פגום כמו לשון הזוהר. ברכנו אבינו כאשר כולנו כאחד. רק כשיש אחדות אפשר לקבל את, את התורה, כי אחדות אמיתית זה רק אצל אנשים מוכנים. אנשים גשמיים לא יכולים לקבל את התורה באמת. לקבל את כל התורה ממש שתתיישב עליך זה מתנאי שאתה אדם, אתה אדם מוכני, אדם שיש, שזכה להגיע לאחדות. ותמיד זה ילך ביחד, ככל שאנשים יותר גשמיים יש יותר פירוד ביניהם. גם נראה זה כביכול שלום, זה שלום זמני, שלום חולב, ומי שיתחבר בה מהצדדים הרוחניים, אז זה יכול להיות קיים לעולם, ולצלום זה לא משתנה. ולכן זה קרה גדול בתורה. עיקר ההכנה אל התורה להפוך, זה להפוך את אדם רוחני. איך נהיים אנשים כאלה רוחנים? זה יבוא לידי ביטוי באחדות. אנחנו לא רואים את זה ככה. כל לפי מה שהוא אומר, ממש הפשט הפשוט, שלהיות כלל של גדול בתורה, מה הכלל אתה רוצה לחפש גדולים? מי נקרא אדם גדול? ככל שאדם יותר אוהב אנשים, גם אנשים ששונים ממנו, אז זה סימן שאדם יותר רוחני. כלומר, אם אנחנו נראה את הרב קרליבך מנשק איזה אדם מגעיל ו... ודוחה, מה זה אומר? איך זה לא מגעיל אותו? כלומר, כי החיצוניות, הגשמיות, זה פחות מעניין אותו. כלומר, הוא רואה נשמה של יהודי או של בן אדם שנברא בצלם, הוא רואה צלם אלוקי על כל בן אדם. הוא יותר מתחבר לצד הרוחני והצדדים הגשמיים שמפרידים אלו בדרך כלל, הם לא כזה כאלה מרכזיים אצלו. אנחנו אצלנו זה מאוד מאוד בולט, העולם הגשמי. אני רואה כל בן אדם שאני רואה אותו, מסתכל לראות איזה כיפה יש לו, הוא נראה, איזה איך הוא לובש, איזה תספור, המון דברים שמפרידים, אז אני אומר שנייה, אז אני לא יכול כל כך חבר שלו, הוא לא, הוא לא בקטע, הוא לא בעניין, הוא לא... אז אדם כזה מלא, מלא פירודים, סימן שהוא אדם גשמי מאוד. בדרך כלל ככל שנראה מקום שהוא יותר מצומצם, שרק מי שעם כל הלבושים וכל העניינים, רק הוא יכול להיות חבר שלי. אז זה סימן שאני הכי רחוק מהתורה. בדיוק הפוך מאיך שאנחנו רואים היום לפעמים. כלומר, הכלל האמיתי של האדם גדול, האדם הגדול אמרו את האדם היותר רוחני. האדם היותר רוחני הוא אדם יותר אחדותי, פחות דברים גשמיים עושים לו הרחקות. יש לי חבר... חבר עיוור. זאת אומרת, אני ממליץ לכולם. אצלנו עשינו ביום העצמאות, הראינו סרט. כל מי שיש לו שכל, מתישהו אחרי השיעור, יכתוב הרב שבתאי סבתו חינוך בגוגל. הרב שבתאי סבתו פרס החינוך הוא קיבל. סרט של 10 דקות שהוא מספר על קיברת, מי שמכיר אותו, בחור אתיופי, סגן חתן התנך היה עיוור. סיפור מופלא, מן כמוהו, שהוא יחסד ומספר על המפגש שלו איתו, ובוכה שם, קטע, חייבים, שקיבוץ גלות, חייבים לראות אותו. אז הוא אומר לי, שמע, אנשים, כולם אנשים טובים. אתה מדבר עם אדם כזה, תחשבו שגם כשאנשים מפגשים עם מישהו עם, עם, עם מוגבלות, בדרך כלל יוצא בהם הטוב. לוקח לנו זמן שהבנו שהוא לא שופט אותנו בכלל, הוא לא רואה אם אנחנו כאלה או כאלה, אין לו מושג בכל הדברים האלה, השטויות החיצוניות שלנו, שלנו זה ממלא את האישיות כל הזמן. אני רואה עם כיפה קטנה, עם כיפה גדולה, הוא נראה עם פאות, הוא לא עם פאות, הוא עם איזה... הוא לא רואה את זה בכלל, הוא שומע את האנשים, כמו הרבי לוין, שאמרו שהוא אמר לאנשים, אני נמוך, אני רואה כד הלב, אין לי, אני כל הלמעלה, פחות מעניין אותי, הכיפה... זה האנשים הגדולים, אנשים ה... אנחנו תמיד רואים לעיוורים שהעיניים שלהם נקיות כאלה. כאילו, אין להם, כמו שאומרים של צדיקים יכולים לראות הרבה פנים, אז אצל עיוורים רואים שעין, כאילו, אין לה איזה, כאילו, זקה כזאת. כן, האמת שזה דוד המלך בזוהר, נכון, בתנ"ך קוראים לו טוב רוי, יפה עיניים וטוב רוי. לשון הזוהר, אין הדחיברה כל, עין לבנה, לגמרי. שאין בה שום גוון, כל הגוונים, נכון, כל הגוונים ביחד יוצא לבן? צריך לבן. שכולל את כל הגוונים ביחד, אז הוא לבן, אז אין בו... שונה, אבקר לי בך דף א' של הגמרא. הכותל, שלא כתוב לו כלום, האלה שאין להם, זה לא מסתמצל למשהו... משהו מסוים, וזה... זה האנשים הגדולים, שהם לא, הם לא... הם רואים בעיקר בן אדם פחות הדברים החיצוניים מעניינים אותם, צערנו כמה אנחנו רחוקים מהמדרגה הזאת. שון רבי נחמן, הוא אומר, מי שרוצה לקבל תורה באמת, אהבה תורה, ספר תורה שחסר בעוד אחת. הוא פסול. אם יש אנשים, כל יהודי יש לו עוד בתורה, אנשים שמבחינתך אתה לא אוהב אותם, אז גם החלקים שלהם בתורה אתה לא אוהב אותם, אז הספר שלך חסר ופסול. טוב, וזה מעלה להיות אדם כזה.
לא מזמן לקחתי איתה, קצת מזמן, לפני כמה שנים, הייתי בשבת, הרב דוב ביגול היה בשבת, אותו מקום שהייתי, והעביר שיעור, אחרי השיעור, הילדים שלי היו שם, לקחתי אותם לראות הרב דוב ביגול. רציתי לתקן להם איזה טראומה, ששייפים לכולנו. אומרים לי, בשפת עברים, איך עושים רב? מי יודע? עושים ככה, עושים ככה. אז בדרך כלל, אתה רואה אנשים עושים רב, עושים ככה. רב הוא כאילו... עושים פרצוף... הוא רב, הוא כאילו... ככה הייתי פעם שעושים שפת עברים, עושים ככה. עם לא יודע אם זה דין בשפה שחייבים לעשות עם המצח, אבל ככה עושים. אמרתי לו, תראו איזה צדיק הוא, תראו איך הוא אוהב כל אחד, תראו איך הוא מחייך לכל אחד, תראו... ככה, זה צדיק, תלכניס לנו הראש, זה צדיק. צדיק שאוהב את כולם, שהוא שמח בכולם. לא שיש לו יותר פירודים עם כולם. והרבה פעמים, דווקא ככל שבמקום יותר צדקות, יש יותר גבולות מאנשים אחרים. כמו שפעם דרשתי על המילה אנש. אנשי שלומנו, יש א' מ' ת' אמת, ויש אנש, זה מילים מאוד דומות. פה זה נו במקום מ' ופה זה שין במקום ת', זה ממש דומה. אנש זה מתחיל יותר, נכון? זה לא א' מ', זה א' נ', זה רק אלה שממש בקטע, אלה שבעניין, שבסוף תראו זה מגיע פחות. זה מתחיל יותר טוב, שזה רק מי שממש מכוון, בסוף אתה תראה שזה מגיע לשם, זה מגיע לתף. ו... 70 פנים לתורה, התורה היא רחבה מיניה, ודווקא ככל שאתה אתה יותר רואה גוונים, אתה יותר קשור אל התורה בסוף. אז איך הרב מסביר את זה? מה, למה זה ככה? כן. טוב, למה יש מחלוקות בינינו? זה היה סתרה אחרא, זה מה שהיא מנסה כל היום לעשות. אני חושב העבודה הכי מתוחכמת של הסתרה אחרא בעולם, זה פירוד בתוך תלמידי חכמים. זה שאנחנו נעשה את העבודה בשבילה. שהיא תשב בצד והרבנים יוכלו אחד את השני. הולך עוד שיעור על המחלוקת בברכת קורח, שם נטפל בזה ברצינות האמת. אולי השבוע, השבוע הבא, מוצאים כמה חבר'ה משם בתל, איזה חוברת של השיעור ההוא על המחלוקת, שעברתי אותו לפני כמה שנים בבני צבי, איבדו אותם, רוצים להוציא חוברת כזאת, על כבוד תלמידי חכמים, על מחלוקות, לא להתערב, על דיבורים על רבנים, זה נושא... החוברת מתחילה בזה שאתם ברמת סיכון הכי גבוהה, כלומר אתם אנשים הכי מסכנים. בגלל שאתם כבר בצ'ונט, אתם כאילו כבר מבינים ברבנים, ואם האדם הפשוט הוא לא כל כך מבין בדברים האלה, הוא הרב, אשרי חלקו, מי שכבר קצת למה, אחרי כמה חודשים הוא מבין, הרב האות, שמעו, זה אפשר, לא יודע, הכל, יש לו כבר הערות לחצי מה... בקיצור, הסיכון הכי גבוה ליפול בדבר הזה, בדרך כלל זה ל... אז הם לפני איזה חודש, חודשיים, סיימו לעבוד עליהם, הם אמרו, רוצו להוציא את זה. בדיוק היה זחתמות, הכתבי רבני, אמרתי להם, אז בוא. אתה מוציא חוברת על השלום, אוטומטית זה נראה כאילו אתה באיזה צד, אמרו, שחרר. בוא נוציא את זה בזמן ניטרלי, משהו סתם, בין המצרים, ספירת העומר, משהו כזה לא קשור לכלום, שלא לא אפשר לפרש את זה כאיזה, שאתה מדבר עליהם. אבל זה... כן, או, זהו, אני מקווה שזה יהיה זריז לפני שיהיה עוד איזה משהו. אבל ענייני מחלוקות תלמידי חכמים, דבר שמלווה את עם ישראל מאז ומעולם, דבר שמחריב את ה... מחריב אותנו בלי סוף. בואו נראה פה, אולי נראה עכשיו בשיעור, נראה אפילו אצל הגדולים. הרי זה הדוגמה. כלומר, אתה שואל איך זה קורה בעולם? מחלוקת יוסף ואחיו? רבי עקיבא, תלמידי רבי עקיבא לא נגיד עוד אחד בשני, איך זה יכול להיות? דווקא אתה אומר, אנשים הגדולים יותר, הם צריכים להיות יותר... יותר בשלום, לפעמים רואים משהו הפוך. אני לא רוצה לגלות את השיעור של אז, שיהיה לכם חשק להישאר פה עד סוף שנה. אמרנו רב בני שכר אומר, תראו, אנשים רחוקים תורה ומצוות, כמה שהם רבים יכולים להשלים. תגידו לי שבבחירות הבאות, כל דבר שתגידו לי, שההוא ילך עם האלה ביחד, אני יכול להאמין. גדעון סער ורם יכולים ללכת ביחד בבחירות הבאות. יכול להיות דבר כזה. אבל... ש"ס, גימל, ציונות דתית, אין סיכוי בעולם, עד ימות המשיח. בכל המדינה זה היה, בבחירות הראשונות זה היה, מפלגה אחת. חזית הדתית, בית. המפד"ל דווקא, בית, האות של המפד"ל. כולם ביחד. מחלוקות לשם שמיים, צערנו, מתקיים, הצפון מתקיים, וזה... הוא אומר, איזה חילול השם זה, איך יכול להיות? שדווקא לפעמים רואים אנשים רחוקים תורה ומצוות, מצליחים להשלים. ואנשי דת זה נהיה ג'יהאד, זה כאילו כל אחד מרגיש שמלחמת הצדק אצלו. בקיצור זה מסובך, נטפל בזה קצת בענייני המחלוקת, אבל... זה היה המוטו של רבי עקיבא. כל ההקדמה עד עכשיו, זה היה השיעורים של רבי עקיבא. זה שיעור כנראה של רבי עקיבא הראשון שהעביר אותו חזק בעולם. בסוף התלמידים שלו נופלים בדבר הזה, איך זה יכול להיות?
רבי עקיבא יש מבין שזה הכנה לכל התורה, אז דווקא התלמידים שלו נופלים בזה, איך זה יכול להיות? כלומר רבי יבמות אמרו 12,000 זוגים תלמידים היו לרבי עקיבא. זוגים תלמידים. כולם מתו פרק אחד, לא נהגו כבוד זה לזה. בא העולם שומם עד שרבי עקיבא שנה לרבותינו בדרום, 5 תלמידים, כולם מתו מפסח ועד עצרת, מתו באסכרה, רב חיים קניאבסקי זצ"ל אמר שקורונה היא אסכרה, ככה הוא אמר אז, שגם זה בסוף מתים מחנק, והגמרא שם, הגמרא מסכת שבת, ל"ג בעומר דף ל"ג מסכת שבת, הסיפור על ל"ג בעומר, כל הסוגיה מתחילה דיון על מה באה האסכרה לעולם. על לשון הרע או על עוד דברים. אגב זה, אחרי שרבי יהודה בר אילאי אומר שזה בא על לשון הרע, אסכרה. אמר רבי יהודה בר אילאי, ראש הנדרים בכל מקום, אז שואלת הגמרא, למה קוראים לו ראש הנדרים בכל מקום? ומבין את כל הסיפור של ל"ג בעומר. הכל שם זה סביב הדיון, הם לא סתם דנים. יש שם 3 שיטות. על מה באה אסכרה? זה השיטות שם, זה מהתלמידים החדשים של רבי עקיבא. אחרי שהם מתו 24,000 באסכרה, אז הם באו לפתור את הבעיה, לנסות להבין למה זה מגיע. מבינים שזה מפירו מתלמידי חכמים, מנסים אחר כך. כל תלמידי רבי עקיבא החדשים רואים, זה מדהים לראות את זה, זה עיקר המוטו שלהם, לנסות לעשות שלום כל הזמן ביניהם, שלא יהיו פה מריבות. ולצערנו, רואים שזה לא, זה לא כל כך הלך. אתם יודעים כמה שנים כמו מעבירים בספירת עומר שיעורים על אחדות ועל בין המצרים, על שנאת חינם, ועדיין, לפעמים יש תחושה כאילו לא התקדמנו סנטימטר, לא? יש תחושה כזאת שזה באמת מסובך. אז הבן איש חי, בניו בן יהודה, הוא מסביר, מה זה 12,000 זוגים תלמידים? הוא אומר, רבי עקיבא הבין שזה הפגם. שדווקא שבתוך בית מדרש, הוא אומר, נסביר את זה, אפשר לא לנהוג כבוד אחד בשני, ודווקא כשיש מריבות על אמת, על דברים חשובים, שם אנשים, דווקא שזה לשם שמיים, זה מחרוגות יותר קשות. אז הוא ניסה, הוא היה עושה חברות הצעיר. ככה זה אולי המקור לחברות הצעירה. הוא אומר, הוא דאג שכל אחד יהיה לו חברות, זוגים תלמידים, כל אחד תביא איזה מישהו מעליו. והוא בן אדם מתרגל שיש אנשים מעל, בשביל שינהגו כבוד אחד בשני. חיבם קטן עם הגדול שלא קינה ביניהם, וזה לא, זה לא הצליח. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אז מה זה לא נהוג כבוד אחד בשני? לנו סיפור בגן, מה לא נהוג כבוד? סיפור שאחד השתמש במגבת של חבר שלו, דברים כאלה מוכרים, לא יודע, לא ידעו יפה אחד לשני, לא היו מנומסים, לא היו... היו צדיקים, רק בבין אדם וחברו היה להם קצת חסרונות. אבל בקהלת רבה, המדרש שמה, יותר מפרטים. פה שכתוב 12,000 תלמידים, כולם מתו מפסח לעצרת, ואז הוא לימד 7, אצל מגמר הוא לימד 5, אגב, פה כתוב 7. אמר להם רבי עקיבא לתלמידים החדשים, הראשונים לא מתו, אלא מפני שהייתה עיניהם צרה בתורה זה לזה. אתם אל תהיו ככה. מיד מילאו את כל עוד ישראל בתורה. פה זה לא סתם לא כבוד אחד בשני. אין כבוד אל התורה, כבוד חכמים מלחמנו, עיניהם צרה זה לזה בתורה. לא לנו כבוד אחד בשני בתורה של חבר שלו, תורה, כבוד, שם היה בעיה בתוך לומדי התורה. עיניהם צרה זה לזה בתורה. שזה יצא הרבה יותר מסובך. כל אחד מכיר את זה. תארך הרב אליקי אומר לך, תשמע, אתה יכול לספור לי ספירת העומר? נפסלתי אתמול, הייתי באיזה אירוע. יש בזה איזה חיות, לראות שמישהו יותר צדיק ממך אוכל אותה. וזה כאב כזה, מישהו, נגיד מישהו נכנס עכשיו, נגיד נכנס, ואז הוא אומר, זה קשור לספירת העומר. שיעור ספירת העומר, כאילו, זה מדברים. או מישהו שאחד כאילו מהגאונים של השיעור, שאל איזה שאלה, מה זה דבילי? תפיאל שאלה בשיעור ויצא... או הדוגמה הבולטת, במקרה, הזכרנו אותה לא מזמן, אני חושב פה, איזה רב אמר איזה פסוק, לא אמר אותו, במקרה זה ההפטרה של הבר מצווה שלך, הפסוק הזה מהנביא, אתה מכיר את הפסוק הזה, אתה לא מכיר את כלום בתנך, מה, אפילו לא יודע לקרוא תנך, מה, איך אמרת את המילה הזאת? יום אחד קמת ותיקין, סתם היית צריך לנסוע לאיזה מקום מוקדם, קמת ותיקין, פעם הראשונה מזה 5 שנים, תורה אנשים כאלה, יש שבע בישיבה, נראה לך גוי מהאנשים האלה. קל מאוד ברגע אחד, מעיני תורה, זה כיף שמישהו אוכל אותה, אין שמחה כשמחה לעד. ושאני אראה דוגמה, גמרא שהייתה אמורה להיות הגמרא הכי מפורסמת בעולם, או תבינו למה אני אומר את זה, בלשון הזאת שאני משתמש בה, אף אחד לא מכיר את הגמרא הזאת, רק אני. בעלי רבנים גדולים, הראיתי להם את זה, אמרו לי, אבל איפה, איך יכול להיות נעלמה הגמרא הזאת, איך לא ראינו את זה, לא שמנו לב אליה, רק אני שמתי לב. תראו, בדיוק זה הגמרא. שאתה פתאום איזה משהו שאתה אולי זכית לכוון לאיזה משהו, ואתה פתאום מרגיש שאתה... אתה יותר מכולם, זה הסיפור בגמרא. זה באמת קטע מצחיק, כי באמת, זה גמרא כאילו לא מוכר, שבקושי מזכירים אותה, הייתה אמורה להיות הכי מפורסמת בעולם על ספירת העומר.
מגמרא מנחות דף סמכת. יתיב רבי טרפון וקקשיא לי, רבי טרפון התקשה. בואו נגיד, נשאל את השאלה של הגמרא, נראה אם תלו על התשובה לבד. אבל אין לי להסתכל אחר כך. תמיד שאמרו לא להסתכל, כי תמיד הייתי מסתכל. אבל זה נשמע באמת דבר מאוד פשוט. בפשט, ממש קושיה פשוט. עם תירוץ פשוט. נכון, יש את החדש, אסור ליהנות מהחדש עד קורבן העומר, מניפים את העומר, מותר ליהנות מהחדש איפה? במדינה. במקדש עדיין לא מקריבים מנחות מהחדש, רק משתי הלחם בשבועות, אז מותר להקריב מהחדש גם במקדש. לפני העומר, לפני פסח, בדיעבד הביאו מנחה מקורבן חדש, פסול. גם בדיעבד פסולה, לא יצאו את החובה. אבל לפני שתי הלחם, אסור להביאו מקדש מהחדש, אבל הם הביאו בדיעבד כשר. יתיב רבי טרפון וקקשיא לי. מה בין קודם העומר לקודם שתי הלחם? לא לפני שתי הלחם בדיעבד. זה כן בסדר, לפני העומר אפילו בדיעבד לא. נו, תענו לי. כי כבר המדינה זה מודע, נכון? זה כאילו, נשמע אתם פשוט, נשמע... רבי טרפון לא יודעת את התשובה. אני מראש מוסר מודעה, בתוספות נראה... זה כל כך פשוט נשמע, מבינים כנראה אולי איזו שאלה אחרת הייתה פה בכלל בגמרא הזו. כי זה נשמע שאלה שכל ילד קטן אמור לענות. אבל... אמר לפניו יהודה בן נחמיה, היה שם תלמיד יהודה בן נחמיה. צעיר, לא רבי יהודה, יהודה בן נחמיה. לא, אם אמרת קודם לעומר, לא הותר מיכל אצל אדיוט. לא התחילו להתיר את זה במדינה, אלא אדיוטות. אבל לפני שתי הלחם כבר מותר במדינה ללנות מהחדש. בסדר, במקדש אסרו, ובדיעבד זה קשה. תאמר קודם שתי הלחם, הותר מיכל אצל אדיוט. שאתה קרבי טרפון, וואלה. פשוט, לא? עוד הוא מתקשה, מתקשה. אומרת, נראה, יושבים שם רבי עקיבא, רבי יהודה בר אילאי, יכול לתת תשובה. וגם זה קפץ תלמיד צעיר. התשובה פשוטה. צהבו פניו של רבי יהודה בן נחמיה. לפני שורה אחת קראו לו יהודה בן נחמיה. פתאום קיבל פה רבי, נכון? אז גם אני רב, נכון? הנה הרב הקרבי טרפון לא ידע, וכן אדם אני עליתי על התשובה. טוב, אז הגרסאות מוחקות את זה. לא רב, לא פתאום. מה זה, איך זה הגיע? משם זה הגיע. אמר לו רבי עקיבא, יהודה, אתה לא רבי ולא כלום, אתה סתם יהודה אחד. צהבו פניך שישבת את הזקן? מה, אתה שמח שרבי טרפון אכל אותה? תמיד עם תאריך ימים. לא נראה לי תחי הרבה זמן. אמר רבי יהודה בר אילאי, אותו הפרק פרוס הפסח היה, הסיפור קרה לפני פסח. כשעליתי לעצרת, שאלתי יהודה ביניכם מהיכנו, אמרו לי נפטר והלך לו. הנה אחד עבדי רבי עקיבא שבאת בפסח לעצרת. לא החדשים, לא מ-24,000. רבי יהודה בר אילאי הוא אחד מהחדשים, רבי נחמיה אחד מהחדשים, זה הבן של רבי נחמיה שהוא אחד מהחדשים. אז מה זה היה שאני נמצא על זה בתורה? אתה יכול לשמוח על זה שזכיתי, חבל לאמת, איזה תירוץ, לא ידעו, מצאתי איזו תשובה יפה, זכיתי. ומה הוא שמח? צבעו פניך שישבת זקן, עשה שרבי טרפון אכל אותה? השמחה הייתה בתוך הבית מדרש, שכאילו מישהו טעה, זה היה השמחה. וזה היה אחרי ה-24,000. נשאר מרקד בינינו, קשה לתקן את זה. התיקון לגמרא הזאת, לא הבאתי פה בדף, זה דף י"ח, 50 דפים לפני זה, יש את התיקון לסיפור הזה. מסכת מנחות דף י"ח, הגמרא מספרת סיפור. כולכם מכירים חלק מהסיפור הזה, אבל אני מקווה שתזכרו מה שאני אומר לכם בסיום מסכת הבא שיהיה בישיבה. מנהג ישראל בשנים האחרונות, בסיום מסכת, שרים כזה... איזה שיר שרים אחרי שהוא עושה סיום, מיד? מה? שרי לכם אשרי אשרי תלמידי חכמים, תהיו אתם חביבים אליכם ביותר, מה עבדי תורתך כולם בשיחתי. מאיפה המילים האלה? נשמע מילים יפות, אשרי תלמידי חכמים, תהיו אתם חביבים אליכם, מה עבדי תורתך כולם בשיחתי, נשמע טוב. מי שלא מכיר, כמו שאמרתי, רק אני מכיר. זה לא הרבה, אני לא מכיר, מי שלא מכיר, רק אני מכיר. מי שלא מכיר את הגמרא במנחות, הוא לא מבין את מה שהוא אומר שם בשיר. אחרי שאתה שומע את זה, אתה פתאום מתחיל להבין. שזה אולי הכי נכון לסיום מסכת, הדבר הזה. שמה קורה בסיום מסכת? זה כיף פעמים לראות, אתה סיימת, והוא עדיין זרוק שם איפשהו באבטרה, ו... זה כיף לראות, או מצד שני לקנות במישהו שאני תקוע מאחורה, והוא סיים, זה דווקא יכול להיות הכי... הכי כינה סיימת החוץ. מספר את הגמרא מסכת מנחות דף י' ח'. זהו 50 דף לפני זה. זה סמכת, זה י' ח'. אמר רבי, רבי יהודה הנשיא מספר, מעשה הלכתי למצות את מידותיי לפני רב לזר בן שמוע. כלומר, באתי לראות אם אני צודק בהלכות, באתי ללמוד אצל רבי לזר בן שמוע, אחד מהתלמידים החדשים של רבי עקיבא.
ויושב לפניו יוסף הבבלי תלמידו, שהיה חביב עליו עד מאוד. שמעתי את יוסף הבבלי שואל אותו שאלה, זורק את האדם, שוחט את הזבח על מנת לזרוק דמו למחר, מה הוא? אמר לו כשר. מנחה שאל אותו, אמר לו כשר. ערבית שאל אותו, אמר לו כשר. שחרית למחרת שאל אותו עוד פעם, אמר לו כשר. מנחה שאל אותו, אמר לו כשר. צהריים, נראה לי ככה סדר, מנחה ועד צהריים, או הפוך, שאל אותו עוד פעם, אמר לו כשר. שוואלה, רבי אליעזר פוסל. צהבו פניו של יוסף הבבלי. שאלתי את הרב, מה הלכה? אמר לי כשר. שאלתי עוד פעם, עוד פעם. בסוף אמר, וואלה, נזכרתי, יש דעת שפסול. צהבו פניו, למה, מה אתם אומרים פשט? למה צהבו פניו? שהוא ידע שפסול. אני ידעתי שהוא שאלתי את הרב עוד פעם. שואל אותו, שואל אותו, עד שהרב נזכר. אני כמעט התחלה ידעתי שאיזה פוסל. אז רב אליעזר בן שמעון אומר, מה אתה שמח? כי מדובר לי, לא קיבלנו שמועתנו עוד עכשיו, ושמח שכאילו עד עכשיו לא טעינו? אמר לי, לא. מה פתאום? אני זוכר, הרב שלי, שנה לי פסול. חיזרתי אחרי כל התלמידים, אף אחד לא זכר. אף אחד לא זכר שיש שיטה שפסול. עכשיו שנית לי פסול, החזרת לי עבדתי. זלגו עיניו דמעות של רב אליעזר בן שמוע. אמר, אשריכם תלמידי חכמים, דברי התורה החביבים עליכם ביותר. קרא עליו המקרא הזה, מה אהבתי תורתך כל יום משיחתי. שמה הוא אומר? פה צהבו פניו שישיב את הזקן, שהוא אכל אותה. פה מה הוא? צהבו פניו. הלכה שקשר, אבל יש שיטה שפסול. מצאנו מקור לשיטה הזאת גם, יש לה מקור לשיטה שפסול. אז זה לא הלכה, אבל יש להם גם משהו בסברה, יש להם משהו. על גזל, על זה זלגון הדמעות, שדיבר התורה חייבים עליכם ביותר. לא אתה רוצה לנצח ושהוא יפסיד. שהיה תלמידו, עושה במבלי, חביב עליו ביותר. ממילא, שדיבר התורה חייבים עליכם ביותר. כל אחד אוהב את השני, בא לנו לראות גם סברה של השני, שיש לה גם מקור. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אהלן בחביבות אתה ימילתא. אנחנו, העיקר העבודה שלי חביבות. לא כמו התלמידים הראשונים, שהיה ביניהם כל מיני קנטורים ומחלוקות. באיגרת רב שריר הגאון, כתוב שלא מתו במגפה, בהשכרה, כמו שכתוב בגמרא, שם כתוב שהיה שמד, היה גזירות שמד להרוג את תלמידי רבי עקיבא. זה מפורסם מאוד, שמסביר עוד כמה גמרות, הגמרא אולי הכי קשה, רבי עקיבא הולך בדרך, כולם זוכרים את זה מכל סור רחמנו, היה איתו חמור, תרנגול ונר, אף אחד לא מכניס אותו. רבי עקיבא גדול לדור, אף אחד לא מכניס הביתה. אז מסביר רבי עקיבא, פורש ברמב"ם, שהיה נושא כליו של בר כוכבא. רבי עקיבא, הוא יש לו חלק במרד של בר כוכבא. ושלח את התלמידים שלו למרד. אז רבי עקיבא תלמידיו, הם מבוקשים, אף אחד לא רוצה להכניס אותם. באמת הוא ככה מסבירים בקרבות, מתלמידי רבי עקיבא מתו בקרבות. דווקא במלחמה, למה הם מתו? כשיש פירוד בינינו, אז נפגעים בידי הגויים. כתוב למה אחאב היה מנצח בקרבות. כך כתוב, למרות שעובדי עבודה זרה. כי היה ביניהם אחדות. באמת דוד ושלמה היו יוצאים לקרבות ומפסידים, כתוב. היו מתים אנשים, כי היה ביניהם בעלי לשון הרע, בעלי דלתורה. וזה משפט, אני מקווה שנגיד לכם אותו עוד המון פעמים, שלא תשכחו את העולם, ספר חסידים, המשפט הכי מפורסם צריך להיות לאדם מישראל, בדור האחרון. לעולם לא יעשו הערלים רעה, אלא אם כן יעשו ישראל תחילה רעה ביניהם זה לזה. ולא יתבזו תלמידי חכמים, אלא אם כן יבזו זה לזה תחילה. הכל מתחיל בתוך בתי המדרשות. אם תלמידי חכמים לא נוקבו לך בשני, מה אתה מספר שאנשים בחוץ יעריכו תלמידי חכמים? אם יהודים מבזים תלמידי חכמים? יהודים רבים ביניהם, אז הרעלים יכולים לפגוע בנו. הכל מתחיל בתוך הבתי מדרשות. ככה מתים, מתים בקרבות. תנא ואליהו נורא, מי שיש לו את זה. אם ראית דור תלמידי חכמים שבו יש להם מריבה זה עם זה? התורה, גם אם לומדים תורה, התורה לא מתקיימת. התורה לא מצליחה להתקיים ככה. בסוף אפילו רבי עקיבא, מבזים אותו, לא נותנים לו מקום להתארח. השם ישמור אומר, איך זה יכול להיות? שאלנו, דווקא רבי עקיבא, שזה כל החיים שלו, אומר, אתה גמור, אתה גדול בתורה, איך תלמידים שלו לא גמור אחד בשני? הסבר מעצבן, יש לו מקור כזה, שאומר, יש שני רבי עקיבא. רבי עקיבא הראשון, כשהוא היה צעיר, עדיין הוא לא הבין כמה זה חשוב, כאילו. אחרי שמתו תלמידים, אז הוא הבין. אז רבי עקיבא אמר להם מהיום צריך לנהוג כבוד זה בזה. אפשר להגיד ככה. יש כאלה שככה אומרים שרבי עקיבא אמר זה קל גדול בתורה אחרי שהוא קרא, ראה מה קרה לו. יש מבינים הסבר יותר דק שמאז ומעולם רבי עקיבא החזיק מזה מידות טובות.
כתוב שגם שהיה מארץ, אם הוא עולה וצנוע, אלו מידות טובות, רבי עקיבא. יש תיאור, ירושלמי לא כל כך מוכר. מה החזיר את רבי עקיבא בתשובה? אתם מכירים את הסיפור עם האבלים שחקו במים. בירושלמי כתוב שרבי עקיבא, מה זה מעולם היה אדם טוב? הוא ראה פעם מת, זרוק ברחוב, מת מצווה, זרוק בדרך, סחב אותו, נראה לי, 4 מיל אל העיר, לפה אותו בית כברות. אמרו לו, חייך כל צעד שעשית, אתה שופך דמים. מת מצווה, קונה מקומו. כלומר, אתה אדם מאוד מוסרי, אבל המוסר שלך מעוות. אתה חושב שאתה יודע מה זה מוסר. אתה אומר, מה, הוא זרוק פה בדרך, נקבור אותו בעיר. פתאום רבי עקיבא מבין, אתה יפה שאתה מוסרי, אבל אם אין לך תורה, אז אתה יכול לעשות דברים שלך נראים מוסרים, והם איפה המוסר האלו, כי אמרתי ללמוד תורה בישיבה. בכל מקרה, יש כאלה רוצים להגיד, תמיד הוא הסביר, רבי עקיבא, שזה הדבר הכי חשוב בעולם. כמו שהבן שלך אמר, הם זוגים תלמידים, שיש אהבה ביניהם. אבל היה להם איזה טעות בכמוך. אפשר להגיד שלגודל מעלתם, שתלמידי רבי עקיבא, אז הקפידו עליהם יותר. אתה דתי, אתה דוחף באוטובוס, אתה בני עקיבא, אתה דוחף, לא מתאים לך, אתה מצפים לך למשהו. אפשר להגיד, הם הבינו טוב, כל אחד מהם היה אומר לך, הדבר הכי חשוב, ואתה כמוך. רק היה להם טעות בכמוך. אתה חושב שריחה הוא כמוך, זה הבעיה. אני אין לי בעיה, מגיע שבוש אישן במצעים שאין לי בעיה. אז גם אם אין לי, ברור לי שגם להוא שמיטה לידי לא אכפת לו. אבל חברך הוא לא כמוך. כמו המשפט הכי דבילי שיש בעולם. אבל אחי, מה אתה נעלב? צוחקים איתך, מה אתה נעלב? אבל הוא כן נעלב. הוא לא כמוך, אתה לא נעלב, הוא כן נעלב. מאיפה מגיע המשפט הזה, מה אתה נעלב? כי אתה חושב שהוא כמוך. וזה מרוב אהבתם, כל אחד ברור שזה הדרך האמיתית, וחבר שלו גם אמור להיות בדרך הזאת. וכשהוא לא הלך, הוא הלך בדרך אחרת, אז הוא לא מכבד אותו. קשה הוא להבין שלשני יש אמת שונה קצת. כולם מבינים זה מסוכן באווירה הפוסט-מודרנית של הדור שלנו. אפשר ללכת עם זה בלי סוף על כל אחד והאמת שלו. לא, בתוך התורה, אבל 70 פנים לתורה. אתה מדי רבי עקיבא. מה נעשה? רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי. שתי דרכים בעולם. ריחה הוא לא כמוך. אומר השם משמואל, הסבר אחר, מרוב אהבה, הם לא היו כבוד אחד בשני. הוא אומר, אני עכשיו שלגיד שותה. הפה צריך להגיד תודה ליד שהיא מקרבת אליו את הכוס. למה הוא לא אומר, למה לא צריך להגיד תודה? שותה, זה גוף אחד. גם הפה שותה ונותן כוח ליד, אנחנו גוף אחד. בדרך כלל ככל שיותר קרובים אחד לשני, פחות נוהגים כבוד אחד מהשני. כי אנחנו ביחד. כשאני עולה לאוטובוס ואומר לנהג, תודה, אני עולה עם תיק לאוטובוס, התיק שלי שפשף תיק של מישהו אחר, אני כזה אומר סליחה, וזה, זה... אבל בין חברים טובים, לפעמים רוב שחברים טובים, אז מה נתחיל כאילו נימוסי אחד לשני? יאללה, כולם פה ביחד, פחות, פחות נוהגים כבוד אחד בשני. מרוב הכמוך הם לא היו כבוד. מסביר השם ישמואל, מה שדומה למשפט, הזכרנו אותו בשיעור על הכרת הטוב, משפט שאומר, בצבא לא אומרים תודה, אתם זוכרים? משפט כזה בצהל. מה, תגיד תודה לטבח שהוא בישל לך? אני חייל, אתה חייל, התפקיד שלך זה לבשל, התפקיד שלך זה להיות כזה, כל אחד. אני מבקש, לפני שאני מסתער חיל האוויר, יוריד שם איזה טיל, אני צריך להגיד תודה לטייס בקשר? או חבר שלי, עושה לי טובות פה? שנינו של משימה משותפת, אנחנו רוצים לטיול, ואיך אחי ילך תמלא את המים, אני אלך להביא את האוכל. כל אחד עושה תפקיד שלו, אנחנו ביחד. מרוב אחדות לפעמים כבר פחות נוהגים כבוד אחד בשני. דווקא באנשים הקרובים, שם לפעמים אנחנו פחות נוהגים כבוד. מרוב אהבת אחד כמוך. הם כבר הרגישו כמו גוף אחד, אומר השם משמואל. אמת הוא בקרבות, כי בצבא לא אומרים תודה. דווקא כשכולם פה מוסרים את הנפש של משהו, למרות ברומאים, מה שייך לכבד אותו, להגיד אותו, דווקא מתוך זה. לסיום אומר השם משמואל, ואיחן שם ישראל הכנה, ואיחן, ואיחן מלשון מה? מלשון חן. שכל אחד מצא חן בעיני השני. ראה בשני את החן שלו שנזכה אשר חן ישראל.